אני חושב שלא יישאר אוהל אחד עומד במקום שלו. אתה משמח בשישי אותנו. בבוקר. כן, ואין לי בעיה עם זה שגם לא יישארו שם אנשים. ברור, והמנהרות שם התמלאו במים? אני מעריך שכן. תשמע, עזה באופן כללי במוקד ביום חמישי, אבל ביתר סט בלילה שבין חמישי לשישי, רצועת עזה הולכת לטבוע. מה זה הולכת לטבוע? תסביר לי את המושג הזה. תשמע, אני מעריך שבלילה שבין, ככה, חמישי, ובלילה שבין חמישי לשישי, אני מעריך סדר גודל של בין 100 ל-150, 160, 170 מילימטרים של גשם, שזאת כמות של חודש וחצי דצמבר, בפרק זמן מאוד מאוד קצר. אין כבר תשתיות, אני לא יודע אם היו לפני זה תשתיות. לא, מעניין אותי אם בעזה ניקו את הקולטנים, אם שם כן עברו וניקו. אל תדע, ניקו לא ניקו, הגשם ינקה שם הרבה דברים במהלך היומיים וחצי הקרובים. אני נותן לך את המילה שלי, דבר איתי ביום ראשון בעזרת השם, שרק נחיה עד אז, נסכם את הסיפור ברצועת עזה.